את ראשו של הגלבוע מישהו צבע אדום. מן הלול מודיע גבר כי העיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח והיום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהצו את קמתיה ומוחק שנים. היא אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה. מאז המקום הזה נשאר, הפך לעיר של יהודים ולא יהודים. העבר מאחוריה היא צופה אל העבר. העבר מאחוריה. העלים האדומים של הרימון שאמרו אמצע מרץ, את השן שהתנדנדה בפי ואמרה 6 שנים, ואת הקמטים הקטנים שבזווית עיניה שרצדו ואמרו 40. אתה רואה זיידה? ככה אתה בתוך הזמן. אם יקנו לך שעון, אתה תהיה רק על ידו. זה קטע שאני מאוד אוהב, ובאמת כשאנחנו באמצע השבוע ככה בפקקים של המרכז או בתוך העיר, קצת קשה להבחין בזמן, למרות שגם אפשר, בעיקר עם השמיים, אבל כשיוצאים לטבע היפה שכולו קוצים, אז באזור שלי כבר הקיפודנים פורחים, אפילו חלקם כבר גמרו לפרוח. פה עדיין כל הקיפודנים ירוקים לגמרי, יתחילו לפרוח בטח תוך שבוע-שבועיים. זה אחד הקוצים היפים לדעתי. לעומתם הגדילן, שזה הקוץ הזה שאתם רואים כאן, שהוא כבר יבש, כבר עם השערות סבא האלה, הגדילן כבר גמר לפרוח מה אתה נותן ליד? קח אותה על הכתפיים. חלף איתו. תלך ליד הגדולה. יהודה, אפשר לקחת אותו למוזיאון. איזה יפה. סנונית. לבקן הסנונית? זנב סנונית. יש לי אותו בבית, הוא מגדיר, אבל זה נורא קשה להגדיר איתו. אנחנו הצלחנו רק מורים להגדיר. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמור אלי הטוב, על האש המגוערת, על המים הזכים, על האיש השב הביתה מן המרחקים, על כל אלה, על כל אלה, שמור לי אלי הטוב. כנראה ידיד גם 8 שנים אחרי הסיפור של חיים, נחנך פה ב-1934, אל תשכח את התקווה, עברנו אולי שגם קשור אחד לשני באנדרטה הזו מיגון פחד פתע ומבטחה, שמור על המעט שיש לי, על האור ועל הקר, על הפרי שלא הבשיל עוד ושנה עשב, על כל אלה
פרצוף או דמות של בן אדם ממש. צבעים של מצלמות והמים כמעיין, מעיין החיים של האנשים האלה שנגדע.